שמי שגית, אימא לילדים מהזור. כשהמשפחה שלי גדלה ובגז הרכב לא הספיק, חיפשתי פתרון. המליצו לי על צ'ימי גג. בדקתי ובחרתי. למה בחרתי בצ'ימי גג? קל להרכבה, גם אני יכולה להרכיב לבד. אפשר להעביר מרכב לרכב. לא צריך גגון מתאים לכל סוגי הרכב. צ'ימי גג מתקפל, נכנס למזוודת רול, משמש אותנו לטיולים בחו"ל. אטום 100% לגשם. מבחר גדול של דגמים וגדלים עם אפשרות לטריידין. לא פחות חשוב, 10 שנים אחריות. איכות ובטיחות. וו טפס, פיתוח ייחודי של צ'ימי גג, מתאים לכל סוגי הרכב. אינו מרגיש בנסיעה, מונע כניסת מים לרכב, מתאים גם לדלתות הזזה, הרכבה מהירה וקלה. לצ'ימי גג בסיס פולימרי מובנה המגן על גג הרכב, בד מיוחד רב שכבתי ותפרים מולחמים. רצועות הקשירה מושחלות בתעלות התיק ולא תפורות אליו. פתרון ייחודי זה מקנה גמישות, עיגון וחיזוק התכולה בתוך התיק ומעלה את הבטיחות של המוצר. צ'ימי גג שדרג לנו את חוויית הנסיעה. אני פשוט לוקחת כל מה שאנחנו צריכים לנסיעה בלי חשבון. אין יותר ויתורים, מה לוקחים ומה משאירים בבית. הילדים כבר לא מתלוננים על התיקים שמפריעים להם בנסיעה. יש מספיק מקום לכולם במושב האחורי, אפילו בחורף. הצ'ימי גג מתאים לכל סוגי הרכבים, גם לג'יפ של בעלי.